אהלן, שמי ליביו סולומון, למדתי בחוות הנוער הציוני בין 1963 ל-1966. החווה הייתה בשבילי מסלול ההמראה לחיים בארץ, וחברת אורנים הם כנראה מעגל החברים הקרוב ביותר אליי, מכל מעגלי החיים שבניתי לעצמי בארץ. שלום חברים יקרים, זה בן גוריון מצס. באנו לארץ ב-1960 ובאנו לחוות הנוער ב-1960 עד 1966. בחוות הנוער המצוינת פגשנו חברים על הכיפק, עשינו חיים, למדנו, שיחקנו, והכל היה שמח וטוב, ויש לנו חברים לכל החיים. אני מבסוט ושמח כל פעם שאני בא לארץ ופוגש את כל החברים, וכל טוב לכם, ובקרוב נתראה, שלום ולהתראות. Hey, זה דוד סגל, הייתי בחוות הנוער עם כל החבורה הזאת, המיוחדת במיוחד. מכולנו הגענו לחווה ב-1926 ועזבנו ב-1966. לקח לנו כמה שנים לגמור, אבל איך שכולם רואים, הזדקנו קצת. בינתיים זה משהו מאוד מיוחד להיות עם כל החבר'ה האלה ועדיין לעשות וידאוס כאלה. חברת אורנים. חברת אורנים, כמובן. ואיך מה היה טוב במוסד? וכמובן, אני מקבל תמיד עזרה מבן לדעת שאני עדיין יודע לדבר עברית. אז כולן להתראות ונראה אתכם שוב בקרוב. אוקיי, ביי. שלום, שמי שני דוד. הייתי חבר בחברת אורנים. למדתי בחוות הנוער בשנים 62-65. הייתי בקורס הראשון של חמם. ואני רואה את התקופה הזאת כתקופה מאוד מאתגרת, עם סטארטר מאוד חזק לחיים. שמי שמואל קוגן, כמו שאחרים קוראים, החבר'ה בחווה קראו לי קגן, בוגר קבוצת תלונים, הייתי בחווה מ-1959 עד 1967, אפשר להגיד ככה, החווה נתנה לי כלים לחיים, בזכות החינוך, החברה, האנשים, כמובן גם כלכלה וכיוצא. היום אני מרגיש צורך להחזיר לחווה, אני עושה את זה שנים רבות, מחזיר לחווה בצורת מלגות ובצורת אפילו מלוות את מנהלי הפנימייה בעצות. אני לא יכול להגיד שאני יועץ, אבל אני כן נפגש עם המנהלים ואנחנו נחזק את הקשר בעתיד. המנהל החדש, נפגשתי איתו לא מזמן, דני חיים, מצפה מאיתנו לתרום. כל הדברים האלו עושים לי טוב. עושים לי טוב, והנתינה הזאת פשוט מרומם אותי. תודה, לתראות. אני מלכיתה פרידמן שרם, מהמושב שרם הייתי בחברת אורנים משנת 1963 עד 1965. זאת התקופה, אחת התקופות היפות ביותר שלי שהיו.